תעמדי. כאן זה לפח. אוי, זה מדבר? אותי אתה לא מצלם. זה רדיו. אני כבר עשיתי איתך חשבון שאתה לא מצלם אותי. מה אמרת? כרמי, אתה לא מצלם אותי. למה? מה יש? כי לא, היא יפה, אבל אני מכוערת, אז אל תצלם. אוי. אוי. גוטר, תחייך. תחייך גוטר. תחייך. אתה צריך אותי בתמונה בחייך. מור, תזוזי. תחייך, זה מצלמה נסתרת. תשאיר למחר, מחר יהיו פה הסבא הגדולים עם כל הנכדים, נעשה תמונות מהם. לא תהיה מזכרת. טל, תחייכי גם את קצת. לא רוצה, אמרתי לך להצטלם. תחייכי. יש לך מספיק סרט? 3 שעות, זה מספיק? אנחנו שמים פה שהרוח לא יעיף לי את המפה. בום, טראח. אני זוהק. אז מה נשמע כרמי? לא רזית קצת ככה במקרה? הלוואי. ההורים של סבא וסבתא היו אז שמענו מלא כל השבוע הזה. היינו בנתניה דווקא יודעות, זאת לגמרי השתגעה. איזה דיאטה חזקה. תשמין בחוץ לארץ חזרה לחייך. כן? מה היא? כבר יצאה לחוץ לארץ? יש לה מספיק כסף? כן, היא עובדת. סבתא? סבתא, אם אנחנו נהיה ילדים טובים נגדל עוד. טל, אני אתן לך סטירה, תעוף עם המצלמה. אתה עדיין לא רוצה להצטלם. את לא רוצה, אבל את באה מול המצלמה. בכל עוגה אותו דבר. מה עשינו את זה? בוא תביא לי חתיכה קטנה. יאללה ליאור, בוא לשתות. אל תתפלו בעוגות בגלל שעוד מעט ארוחת ערב. עוד מעט אוכלים ארוחת ערב. כן. מה, חמודה? אחר כך לא תאכלו ארוחת ערב? אוי ואבוי. נהיה עצובים. תגיד לי, אתה חושב שכל רגע אני ארים לך? איך את יושבת? איך את יושבת? פצצה אטומית יש לו? הוא מהטלוויזיה, מה את לא יודעת? תני לי סרט. אתה חלבי, פיסטו חלבי? קודם שם את השכנות שלי. אוי. סף סף. סף סף. תסתכל על אבא. הגברות האלה דרכות שם. כאן כזה יפה. קוקו. למדנו על נס ציונה. מה נשמע בבית? בסדר. אבא עובד בממתקים. כן, הם נסעו רק אתמול, הם היו הרי אצלנו. מה, ליאור אמר לכם? לא. לא אמרת להם שההורים שלי אצלנו? לא. דיברנו ולא אפילו לא מסרנו חושת שלום. עכשיו אני שומע ממך. ליאור. יש איגודים. כן, סבא וסבתא ראו אותך, נהנו ממך? כן, יכולים לקחו אותו. אבא שלי כל יום בוקר הלך לבית ב9 עד 11:30, שיהיה לי טוב. אבא, תקרא לאבא. יכול להיות שזה כבר לא טוב בכלל. מצלם עכשיו ליאור? רגע, מצלם. אבל לא רק אותי, בחייך. עכשיו בעיקר את נדיר אני רוצה. שיראו את ההבדל, היום תתחילי לשיר. זהו, היום תצלם רק את הרזים, ליאור. לפחות שיתחייך. נדירה, חיוך, חיוך. רגע, חיוכים לא יצא. אבל אני לראות את זה סבא והזה. הכנסת לא משפילים כאלה, זה לא נעים. מי זה עובר לי? חוץ מזה, אבא שמצלם אותו. טל נגד עין רייס. תלך גם מצד שני אחר כך. נו, עכשיו נראה, אז מעט נראה. יש לנו כבר צלם לחתונה של נטלי. לא יודעת אם זה מה, צריך אור. מה, אין פלאש? זה לא פלאש, אני צריכה... למה? אתם לא עושים וידאו? לא רוצים. לא רוצים וידאו. כל הזמן אותנו או ליאור? רגע, אין לך פלאש? אולי יהיה צלם. שאני בלילה? לא רוצים. לא רוצים. לא רוצים, לא רוצים. מה זה משנה בחייך? תן לי
אחר כך הוא יבוא לצד שני אחר כך. איזה עוגן תהילה? זה השתתפו יראה לכם את זה שם. עד שביעי יצא בגדול. מה? לא אמרתם לי, לא אמרתם. לא דיברתי איתו. מה אני יכול להגיד לו מתי לבוא? הוא עובד קשה כל הזמן. מה הוא עובד? הוא עובר קורס באלעד. הנה, גם אם יהיה יש אימונים קשים מאוד. למה? קצין ביטחון. יש ביטחון. הוא עובר קורס. תיזהרי. כשתרצי את השתייה תבקשי. תגידי, זה קורס מזורז, כנראה שאין להם מספיק אנשים או משהו. מה שזה עולה 3 חודשים הם עושים ב10 ימים. טוב, לא מספיקים את הכל, אבל את ה... בואי, תיזהרו. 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 ומי זה? ומי זה? מי יש לי הזאת? יופי, תיזהרי שם. מה קרה? לא רוצים, זה הכל. הם לא רוצים שישבו זה רדיו? אז הוא בקצניה לא רוצה. אז הוא יצלם. מי לא רוצה? לא רוצים שתצלמו ככה הם רוצים צלם, לא וידאו. לא. וידאו כן רוצים. תחי, אופירה, תחי. אני לא אוהבת להצטלם. זה לא מצלמה. לא מצלמה. יותר גרוע. לא, זה כמו טבעי. ממש, נראה שכאילו. זה יותר גרוע. פה את יכולה לראות לפני ואחרי. ההבדל הזה. לא קרה עכשיו כלום, תמשיכי. לא נשפך. לא תיתנו לי לשבת 2 דקות רצוף? לא צריך מפית עכשיו, תגמרי לאכול. רונית, לכי אחורה. אולי נשב כאן, נראה יותר נחוש את כל הסיפור. היא לא אוהבת את הסרט. אבל לא, היא יכולה פה עכשיו לשבת כי זה סגור, לא מסנוור. תני לה לשבת שם, יהיה לה יותר טוב באמת. היא יושבת תמיד פה כי התריס פתוח וזה מסנוור, היום התריס סגור. שבי פה, אימא. שבי פה. מאחורנית, תשים את יופי פה. או יופי. עכשיו צלמת שנינו. יהיה יופי, היא אומרת. עשים וידאו ככה בצורה כזו, ששנינו נצא החוצה. מה זה? מצלמים אותנו. אספי לך את השערות, אמא. אספי לך את השערות. עוד מעט יבוא אילן, ואז כל הנכדים יצטרפו. בצדדים. כן, אילן עוד נקב. הוא מוציא לך את כל החדים הנעימים. לא, כולם, הנכדות מרמת גן לא הגיעו. אחת נשארה את באר שבע, יש להם לימודים. איפה? אל תשאל, כל הזמן לומדים. שניהם, גם מערכת. היא כבר קיבלת את תעודה דרך. איפה היום? שעה טובה. איפה היום? מה? בבאר שבע. באר שבע. באר שבע. לכם בית פה. באר שבע. עכשיו עד סוף הבחינות לא נראה אותו. באר שבע קיבל את 915. כמה פעמים אתה יכול להגיד באר שבע, לחזור על זה? כי הוא לא שמע את... Thank you.